אתה לא שבע. חזק וברוך לרב אוהב ציון. אנחנו בעזרת השם נדבר כרגלנו דברים הקשורים לכשרות. היום אנחנו לא נדבר על אוכל כמו שרוצה הצדיק, היום אנחנו נדבר על מיקרוגל לשימוש בשרי וחלבי. אחד המתקנים הנפוצים ביותר במטבח הביתי שיש בכל בית זה מיקרוגל. המיקרוגל זה שיטת חימום ללא מקור חום. זאת אומרת, בשונה מכל חימום שיש אש, יש גוף חימום, פה החימום פנימי על ידי שפופרת קרינה שמשדרת גלים בתדירות גבוהה, במהירות עצומה, וזה מה שמחמם את המאכל. על פי ההלכה ידוע שטעם בשר, יש לו דין של בשרי, טעם חלבי, וזה יכול להיבלע גם בכלי עצמו. זאת אומרת, אדם שבישל בכלי בשרי, גם לאחר מכן שתשטוף את הסיר, בלוע בדפנות, טעם של בשר, מחמת החום. ואותו דבר גם כן בחלב, וזה הסיבה שאנחנו מייחדים כלים לבשרי בנפרד ולחלבי בנפרד. יעבדו חמים, אקוסטי יעזור לנו היום, תודה רבה. הרב, השבוע הביאו לנו כאן את הנפרד של גורלס. כן, ומה אמרו לכם? אוקיי, אז חכם עובדיה, מעניין. אני ידיד... מלא זכוכית רגילה, הרב. אני אתייחס על זה עוד רגע, ברשותך. בדק, נפרד באקם, בפנים שבאקם, יש שם עקמות בדק. אז ברשותך אני אתייחס לזה. בכל אופן, לגבי כלים שבלוע בהם טעם בשר או טעם חלב, זאת הסיבה שאם בישלנו בסיר בשרי ולאחר מכן בטעות בישלנו חלבי בתוך 24 שעות, המאכל נאסר. היום שאלה אותי מישהי, היא שטפה את הסיר בסבון, סבון ידוע שלדעת מרן זה נותן טעם לפגם. האם גם כן בכל זאת אם היא בישלה חלבי זה יהיה אסור? להלכה כן. אנחנו אוסרים, אלא אם כן עברו על הכלי 24 שעות. באופן שעברו 24 שעות מאז שבישלתי את הבשר, ובטעות אחר 24 שעות בישלתי חלבי, המאכל מותר. אבל בתוך 24 שעות אסור. מה הסיבה? בזמן הבישול יוצא מה שבלוע בקדרה. ויוד ובלוע בגדרה טעם בשר, ועכשיו אני מבשל חלבי, נמצאתי מבשל בשר בחלב. מה עוזר לי ה-24 שעות? שהטעם שבלוע בדפנות הוא נעשה פגום. חוץ מכבודכם נפסל מאכילת כלב, ולכן לאחר 24 שעות מותר. אבל לא לכתחילה, זאת אומרת, תבוא גברת, תגיד לי, תשמע, יהיה לי בבית סיר אחד, כל 24 שעות אני אעשה בו או בשר או חלב. נכון, היא צודקת בחשבון, אבל אנחנו פוסקים להלכה שנותן טעם לפגם לא לכתחילה, בדיעבד. אין הבדל בין בשר לעוף. ואני אגיד לכם את האמת, יש הרבה, היום דיברתי ברדיו על הנושא של כשרות הממתקים, בלי נדר פעם נדבר על זה בהרחבה. בהרבה ממתקים יש את החומרי גלם, אתם לא מאמינים, בקוביית שוקולד אולי עשרות חומרי גלם בפנים. ואז טען לי אחד שנותן כשרות בארצות הברית, הוא אומר לי, זה נפסל מאכילת כלב. נכון שמקורו מן החי, מקורו מדברים בעלי חיים אסורים, הוא נפסל מאכילת כלב. זה לא פשוט, למה? כי נפסל מאכילת כלב, לא אומרים לכתחילה. בדיעבד, אם היה, אבל פה לכתחילה לוקחים את זה ומשתמשים בזה בתדירות. אז אני לא יכול להתיר את זה. בדיעבד, יש מקילים, נדבר על זה בהזדמנות. רק אני מהיר הערה בעין, להיזהר שוב, וזו הייתה המסקנה. ממתקים חייב כשרות מהודרת. מה זה מהודרת? מהדרין מן המהדרין, אבל... כשרות שתשאל את הרב שלך ותשמע אם באמת זה כשרות שאתה מכיר, בפרט בטורקיה, סין, מלזיה, כל המקומות הללו, המפעלים עובדים בתדירות.
עם נבלות בטרפות. אלא מה? צריך שיהיה כתוב על הממתק ייצור מיוחד. ייצור מיוחד זה הכשירו, בתקווה שהכשירו כמו שצריך, ועושים לך פס ייצור של מהדרין. אבל צריך זהירות בממתקים. אני אומר לכל אלה ששואלים, אנחנו פה בארץ ישראל. ארץ ישראל בסופרים יש שפע של מוצרים מפה מארץ, בקשרויות מצוינות. לכן חבל ללכת על כל מיני דברים שאנחנו לא בקיאים ולא יודעים. בכל רבנות בארץ היא כמו הבדץ של הבדץ שם. עד כדי כך. פה יש פיקוח, פה אין בעיות של הכלים. שם כולי והלוואי. והרבה פעמים מבקשים רק את הרשימת חומרי גלם, מאשרים דרך טלפון. אבל זה לא עובד ככה. ולכן צריך קשרות טובה. אוקיי, נחזור לענייננו. אמרנו שתמיד שמחממים כמו תנור, יש לנו מקור חום, אש. ולכן גם הדפנות רותחות כאשר משתמשים בתנור. למה? כי יש שם את המקור גוף השחמה, וזה שם כדי להשתמש בתנור, גם לבשרי וגם לחלבי, אני חייב 24 שעות. נכון? בדיעבד, אישה שאין לה 24 שעות, עוד מעט שעון חורף, יום שישי קצר, היא שכחה על בעלה, לא יודע מה, לא היה תאום, עשו בתנור ביום חמישי בלילה חלבי. עכשיו אין לך 24 שעות עד כניסת שבת, היא רוצה ביום שישי בבוקר לחמם עוף, בשר, לא יודע מה. אין 24 שעות, מה היא תעשה? תדליק את התנור על חום הכי גבוה במשך חצי שעה. כל הבעיה שיש לנו בתנור, מהו? הדפנות. אז ברגע שאותו הכשרנו, והיא עושה בתבניות חד פעמי נפרדות, חד פעמי לפני שעולים המחירים, עם מחשמה וזכרם. בכל אופן, התבניות הללו, כמובן נפרדות, היא יכולה גם אם לא עברו 24 שעות. חכם עובדיה מצריך לכתחילה 24, שיהיה גם נותן טעם לפגם. אבל אמרנו, אם עושים את ההכשרה הזאת, זה ליבון קל, בדיעבד זה גם כן בסדר. מה? איזה קוס קינמיקה? נשמע, אנחנו בתנור. עוד לא הגענו למיקרוגל. עכשיו, במיקרוגל אמרנו שאין מקור חום. הדפנות לאחר חימום המיקרוגל קרות. איך התחמם המאכל? מעלה עדים. מחמת החלקיקים שיש לו שהוא מוציא קרינה. הקרינה הזאת מחממת את המאכל. היו רבנים שאמרו, הנה, אפשר להשתמש במיקרוגל גם למאכלי בשר וגם למאכלי חלב. מה הבעיה? לא צריך 24 שעות כמו תנור. הנה, הדפנות קרות. וברגע שאני שם כיסוי לבשרי נפרד, כיסוי לחלבי נפרד, זה מספיק. מכילה, זה לא נכון. א', הדפנות מלאות בשומנים, בזיעה של המאכל. תחממו עכשיו צלחת עם בשר, עוף, לא משנה. ואתם תראו, תעבירו את היד על הדפנות, הכל זהה. זהה נפסק בהלכה מילתא. ולכן יש לה חשיבות. ולכן אנחנו לא יכולים להשתמש. גם בשר וגם חלב, כשהם פתוחים בוודאי שלא. מה כן יהיה מועיל? לכאורה תבוא ותגידו, יש היום מיקרוגל עם מכסה. המכסה הזה לא שווה הרבה. ולמה הוא לא שווה הרבה? היות, א' ויש בו חורים. ואם יש בו חורים, זה לא, זה מוציא זיעה, מוציא חום. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? ב', בדרך כלל, לאחר שימוש במיקרוגל, שנייה אחת, לאחר שימוש במיקרוגל, אנחנו מוציאים את המכסה, נכון? ואחר כך מוציאים את הצלחת. מה קורה? כל הזיעה מתפשטת בחלל המיקרוגל. זיעה של בשר. אחריך יבוא הילד, יחמם פסטה חלבית, יחסים כיסוי של חלבי, יוציא את החלבי, ומה יקרה? זיעה של החלבי יתערבב יחד עם הזיעה של הבשרי, יבוא השלישי ויפול לו לתוך המאכל, גם זיעה של בשר, גם זיעה של חלב, אפילו לא עברו עליהם 24 שעות. לכן, מיקרוגל, אנחנו מייחדים אותו או לבשרי או לחלבי. אתה רוצה לקנות שני מיקרוגלים? תקנה שניים. הפעם אמרנו בדרך הלצה, אחינו אשכנזים אומרים שניים מיקרו. שניים מקרא ואחד תרגום. שניים מיקרו, בסדר.
תקנה שני מיקרוגלים חזק וברוך. אחד תכתוב על הבשרי ואחד חלבי. אבל אם אתה משתמש באחד, אין לי בעיה שתשתמש בו רק לבשרי. אבל כשאתה רוצה להשתמש בחלבי, לא עם המכסה, עם מה? לקחת, יש היום קופסאות נסגרות הרמטי מארבע צדדים, עם זה לחמם. כן, צדיק. כן. כן. בדיוק דיבר איתי מקודם רבי שמעון מג'אן על הנושא של זכוכית. אני רוצה להקדים, אתם יודעים מה, אם פתחת את זה אני אדבר על זה. זכוכית, דעת מרן בספרו בשולחן ערוך אור החיים סימן תפנון א', זכוכית לא בולע. היה תלמיד חכם אחד בשם הרב יצחק רצבי, בעל שו"ת עולת יצחק, תלמיד חכם חשוב, פוסק של יהדות תימן, מתגורר בבני ברק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא לקח כוס של זכוכית, תקשיב, חדשה, שם את זה על המשקל, יצא, סתם דוגמה בשביל ההמחשה, 10 גרם, 10 גרם, בסדר? לאחר מכן השתמש בזה קפה, שתה, ניגב, ייבש, הכל הכל יבש. שם על המשקל, רב שמעון, כמה עלה? 12 גרם. איך נולדו בו 2 גרם? הוא בא עם הממצא הזה לרב עובדיה, עליו השלום. הרב אמר לו, לא הסכים לקבל. אמר לו, אנחנו קיבלנו הוראות מרן השולחן ערוך, דעת מרן השולחן ערוך, שזכוכית לא בולעת, אז אנחנו נצמדים לאורו, זהו. אתה רוצה להסביר שהיום הזכוכית שונה? יכול להיות. רבי שמעון שאל אותי על ה... יש כלים שנקרא פיירקס. זה כלים... יש גם דדורלקס, אבל הפיירקס זה עווה. זה זכוכית מחוסמת. אני יכול להשתמש בו לבשרי, לדעת הרב עובדיה, לשטוף, שימו לב, כעבור 15 דקות, להכניס אותו, להכניס בו פסטה חלבית, ממש, גם בשר וגם חלב. איך יכול להיות? כי זה זכוכית. הרב עובדיה יש לו תשובה על זה בשו"ת יביע עומר, והוא סובר שהזכוכית הפיירקס היא יותר טובה מהזכוכית הרגילה. למה? הוא מביא שו"ת ציץ אליעזר. הרב וולדנברג היה גר פה בירושלים, הוא היה רב בית החולים שערי צדק, והוא יש לו תשובה שגם אחינו האשכנזים שמחמירים בזכוכית, זה בזכוכית דקה. הבזכוכית המחוסמת לא צריך להחמיר. אני חוזר ומסכם, אנחנו בני ספרד לא צריכים להחמיר בזכוכית. הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו, הוא החמיר כדעת הרב בן איש חי, והרב בן איש חי החמיר בכוסות זכוכית בפסח לחשוש לדעת הרמה. אבל הרב מרדכי חסדין מילאה, היה חסיד כדעת הרב בן איש חי. אנחנו, שואלים אותנו העם, האם אפשר להשתמש בכוס זכוכית לחלב חם, לאחר מכן לשטוף אותו, לשתות בו כוס תה בתוך ארוחה בשרית, אם אתה ספרדי מותר. גם הצלחת של המיקרוגל, האוכל, גם אם מניחים על האוכל שניצל בצורה גלויה, ישירות, ולאחר מכן רוצים להניח חלבי, אסור, לא מצד הצלחת של המיקרוגל, צד אחר. יש לי את הבליעה של העדים, של הבשר והחלב, מה שדיברנו, וזה אסור. אם אתה שם 2 כיסויים, כמו שניצל בתוך ניילון, בתוך ניילון, סך הכל יש לי 2 כיסויים, זה בסדר גמור. אבל ברגע שאתה רוצה להשתמש בצורה ישירה, אתה לא יכול. עכשיו, אנשים שואלים, האם צריך להטביל את הצלחת של המיקרוגל? האם צריך להיות, והמיקרוגל היום מיוצר בסין, זה תוצרת חוץ, האם יש לו דין של כלי אכילה שמניחים עליו? צלחת, צריך להטביל צלחת, תוצרת חוץ? התשובה היא לא. למה לא צריך להטביל את הצלחת של המיקרוגל? היות ולדעת מרן השולחן ערוך הולכים
בתר רוב שימוש. מה רוב השימוש במיקרוגל? מניחים בצורה ישירה לצלחת או מניחים בתוך צלחת? בתוך צלחת. אז ממילא רוב שימוש פטור מטבילה. רוב הצלחת של המיקרוגל לא צריכה טבילה. צלחת של מיקרוגל זה אחד, כולם. נכון, הלבנים יש לו בעיה, הלבנים יש לו, זה לא, קרמיקה דקה ושמים עליו ציפוי זכוכית, אבל זה לא על זה אנחנו מדברים, אני לא מדבר על הפורצלן, זה אתה מתכוון, לא על הכוסות, לא על הפורצלן, יש כאלה ספלי קפה, ספלי קפה, אתם יודעים איזה, שעם הידיות, זה היסוד שלו, שם הוא חרסינה בכלל. ולכן לא על זה אני מדבר. זה אני לא יכול לשים בו גם חלב וגם בשר. אני מדבר על הכוסות 10 ב-10, 10 ב-20, אלה. אני אומר, היום בפסח, נדבר על זה בלי נדר. היות וכל, היום באמת זה זול. זה זול. 20 שקלים אתה קונה 5-6 כוסות. אז למה לא להחמיר? בפסח. כל השנה לא צריך להחמיר בזה. אני חוזר לדין של מיקרוגל. כן. איזה כיסוי? צלחת הפוכה. צלחת על צלחת, ואיך אתה מוציא את הצלחות? אוקיי. מצוין. אתה עושה מצוין, אתה עושה כמו חדר אטום. מצוין. או, אני אדבר על זה. עוד רגע, עוד רגע, רבנו, עוד רגע. הרבה אנשים שואלים, רוצים לחמם במיקרוגל פיטה, והמיקרוגל הוא מיועד לבשרי, אבל אני רוצה לחמם שם פיטה ולאכול את הפיטה עם טוסט, עם חלבי. האם זה מותר או לא? אם המיקרוגל מיועד לבשרי, מן הסתם, מן הסתם, אני אומר את זה בזהירות, בפרט במשפחות ברוכות ילדים, הוא לא נקי. הרבה פעמים תיגע בקצוות, תיגע שומנים. מי שיוכל את הפיטה, הוא לא בשרי, לא צריך 6 שעות. אבל את הפיטה עם טוסט, לא. עם טוסט, לא. אבל אני אומר שאם שמת את הפיטה בסקית, זה משהו אחר. ולכן צריך זהירות. הרבה שואלים, לקחו צלחת, שמו בפנים אורז, שמו תפוח אדמה ולצידו אוף. כל דבר התבשל בנפרד. האורז בנפרד, התפוחי אדמה בנפרד והעוף בנפרד. הוא חימם את האוכל במיקרוגל. אכל מהאורז, אכל מהתפוח אדמה, הגיע לעוף, לא נגע בעוף. הוא לא רוצה את העוף. האם הוא צריך להמתין 6 שעות? להלכה לא. למה לא? כי האורז לא התבשל עם העוף. נכון שהוא התחמם במיקרוגל עם העוף וגם התפוח אדמה. הם לא התבשלו יחד, לא יצא רוטב, לא נגע זה בזה, להלכה אתה לא בשרי, ולא לאכול את האורז עם חלבי לא, אבל אתה לא בשרי. אנשים שואלים, איך אנחנו מכשירים מיקרוגל? בטעות השתמשו בשרי פתוח, לאחר מכן השתמשו חלבי פתוח, ואנחנו רוצים להכשיר את המיקרוגל, עשו שלא כדין. להכשיר מיקרוגל זה בעיה, אבל יש אפשרות. לקחת סמרטוט עם חומר פוגם, עם סבון, להעביר על כל הדפנות, בפרט בקצוות, בצורה טובה. לאחר מכן, מה שהם אמרו פה, לקחת כוס עם חומר פוגם, לתת לו להוציא זהה. מה הרעיון? להוציא עדים פגומים עם סבון, שיהיה כבולעו כך פולטו. צריך לדעת, אם אנחנו מדברים על מיקרוגל, עובדת זרה בבית או עובד זר יכולים לחמם אוכל במיקרוגל. אנשים שואלים את זה ואני לא מבין למה. האוכל מבושל. ברגע שאוכל מבושל לדעת מרן שליש בקוף י' ג' שליש בישול, זה כבר נקרא מבושל. אין לי בעיה שהגוי ימשיך. עכשיו מיקרוגל, אף אחד לא מבשל במיקרוגל. מה עושים במיקרוגל? מחממים.
מחממים, הגוי יכול לחמם עבורי. אין שום בעיה וזה מותר. יש היום צ'יפסים של חברת הפוגן. הצ'יפסים עוברים סוג של עידוי. זה ממש שתי דקות במיקרוגל וזה ראוי לאכילה. זה כבר עבר, זה נקרא אוטומציה. זה כבר עבר חצי בישול. ולכן אין לי בעיה גם אם גוי יוריד לי את הצ'יפס למתגנת. הוא לא, שוב, מדובר על צ'יפס של חברת הפוגן, שזה צ'יק צ'ק כבר חצי מבושל. אין עם זה בעיה. למה? כי בישולי גויים כל דבר שהגיע לשליש זה בסדר גמור. בשר ודגים, דיברתי אתמול בשיעור בבית הכנסת היזדים על חמאה ודגים. יש איזה מסעדה פה בירושלים של דגים, ומביאים לך שם חצאי פיתות שמרוח על זה חמאה, בקשרות בדץ המסעדה. האם זה בעיה? לא, זה לא בעיה. זה לא בעיה. חמאה ודגים אין לנו בעיה בכלל. מיקרוגל, בשר ודגים במיקרוגל, בזה אחר זה מותר. מותר לכתחילה, כמו בתנור אפייה, הגברת עושה דגים לשבת, אחר כך רוצה להכניס עוף, לעברר את התנור, להדליק אותו ולפתוח אותו 5 דקות, ולאחר מכן להכניס, שלא יישאר זהה. ברגע שלא נשארה זהה, זה בסדר גמור ואפשר להשתמש. כן. הפיירקס, כבודו אומר שבתחתית יש עופרת. אוקיי, אבל אם יעשו חזק זה יישבר, אבל אני רוצה רגע להתייחס. כתבנו על זה לגבי, יש כאלה שיש להם, זה נקרא הקרמי, איך זה נקרא? הגז הזה, קרמי שמבשלים עליו חשמלי. וקיריים, קיריים קרמיות. האם אפשר לעשות עליו גם בשר וגם חלב? האם אפשר להשתמש בו בפסח? אז כתבנו, נכון שיש בו אחוזי פלדה. הרי אם לא זה יתפוצץ מהחום. אבל הלמעלה, איפה שמונח האוכל, מה הוא, זכוכית או לא? זכוכית. אנחנו דנים אותו ככלי זכוכית. את הקיריים ואותו דבר גם את הדורלקס והפיירקס. לא אני כתבתי את זה, כבר חכם עובדיה עליו השלום, יש לו תשובה שלמה על זה, על הפיירקס, וגם על הדורלקס. להלכה, אנחנו הספרדים לא צריכים להחמיר. נכון שיש בו מיעוט פלדה, משהו מתחתי, אבל רובו זכוכית. איפה שהאוכל מונח הוא זכוכית, לכן אנחנו דנים את זה ככלי זכוכית. נכון. נכון. הצלחת רותחת. איך שתבח שמו, זה אחד מפילי הבריאה. תחשוב על זה, תעשה תענית חלום ותגיד לי איך זה יכול להיות. מותר. למה? כי לא גזרו על החמאה. נכון, הביא את זה הרב זבחי צדק. לא גזרו על זה. רבותיי, אני רוצה לדבר משהו שקשור לפרשת שבוע ברשותכם. לפני שנה וחצי, פסח, תשפ"א, היה סגר במדינת ישראל, חג הפסח, ללא משפחות יחד. גם שאנחנו אומרים בהגדה, נאכל בחבורה, כל אחד אכל, אבות ללא הילדים הנשואים, סבים וסבתות ללא הנכדים. מי שזוכר, היה תחושת, באמת, תחושה לא נעימה בכלל, באוויר, ברחוב. בבני ברק, אישה אלמנה גרה בודדה, היא כבר חיתנה את הילדים. בעלה נפטר לפני כ-20 שנה, ומה היא תעשה? ליל הסדר. הבנים שלה לא גרים אפילו בבני ברק. הבן הגדול גר מחוץ העיר, יש לה עוד בנות נשואות, אבל ככל הנראה וככל המשתמע, והיו פלוגות של חיילים בבני ברק, אין יוצא ואין בא. היה סגר על סגר. והיא תצטרך לעשות ליל הסדר לבד. לא דווקא... אוקיי, לא אמרתי. השכנים, דלת ממול, משפחה ברוכת ילדים, דפקו אצלה בבית, אמרו לה, תקשיבי, במקום שתעשי ליל הסדר לבד,
אנחנו, בואי נעשה כזה דבר, תקרבי את השולחן לפתח של הבית, אנחנו נקרב את השולחן לפתח של הבית, ופחות יהיה תחושה, נכון שיש באמצע מסדרון חדר מדרגות, אבל ביחד, ביחד, איכשהו ביחד. היא שמחה לרעיון, מצוין, אמרה לבן הגדול, אל תדאג, אני עם השכנים, ברמה שאנחנו שומרים מרחק, הכל בסדר. מוצאי ליל הסדר, הבן הגדול מתקשר אליה, ואומר לה, אמא, איך היה ליל הסדר? היא אומרת לו, תקשיב מוישה, היה, ולא רק שהיה, היה כל כך מקסים, זה החזיר אותי 20 שנה אחורה, שאבא שלך יושב בראש השולחן, ושר, ודברי תורה, ואותם מנהגים, זה מדהים, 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 לא היה כזה 20 שנה ליל הסדר, ממש, אל תיפגע, לא היה. הבן שמח, ואמר לה, אמא, תדעי לך, שיש לך שכנים טובים. מה? הוא אומר לה, תקשיבי, הם התקשרו אליי, וביקשו ממני לדעת איך את אוהבת, איך נוהגים, מה עושים בדיוק, איזה שירים שרים, מה דברי תורה, מה היה, מנגינות, אתם יודעים, ליל הסדר, כל אחד. הם עשו שהיא תרגיש הכי הכי בבית. מוריי ורבותיי, אנחנו קוראים בפרשה על החסד של אברהם אבינו, ודאי, חסד עצום, בגיל מופלג, בחום היום, ביום השלישי למילה, כולם, כולם יודעים מה זה מעלה של חסד, עולם חסד ייבנה. שלמה המלך אומר, רודף צדקה וחסד ימצא חיים. אדם שעוסק בתורה בלבד, אומרת הגמרא, ולא עוסק בחסד, דומה כמי שאין לו אלוה, עד כדי כך. לא יעזור, כל היום אתה בישיבה, עשית חסד, למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה חסד, עולם חסד ייבנה, על שלושה דברים העולם עומד, חסד, תעזרו אחד לשני, תהיו אחד עם השני, אם כל אחד יחיה לבדו, לא שווה כלום. עד כדי כך שהגמרא אומרת על הפסוק, חסד חפצתי ולא זבח, הקדוש ברוך הוא מעדיף עשיית חסד, מאשר תלך ותקריב קורבנות. מי ינצל מחבלי משיח? אדם שעוסק בתורה או בגמילות חסדים. אנחנו, אני מדבר על עצמי, הרבה פעמים בטוחים שאנחנו נמנים על האנשים של עושי חסדים, נכון? בטוחים, מה זה? אתה יודע מה עשיתי בשבילו? אתה יודע כמה פעמים אנחנו עושים חסדים ומפרסמים לכל השכונה שעשינו ועזרנו? כתוב בספרים, איבדת את מעשה החסד. עשית פרסום הדניסה, חוץ מנרות חנוכה אין פרסום הדניסה. עזרת ופרסמת לכולם, אני עזרתי לו, אני הבאתי לו, אני ואני, הפסדת את זה. כמה פעמים אתה עוזר לפלוני ובתוך הראש, אתה אומר, מחר מחרתיים, אם אני אצטרך אותו, הוא יעזור לי. כמה פעמים, אשלח לחמך, כמה פעמים אתה עוזר ואתה מחכה, אמיתי, בואו לא נשקר את עצמנו, אתה ממתין לאיזה פרגון. אחרת הוא בא הביתה, אומר לאשתו, תראי מה זה, אפילו תודה רבה לא אמרו. זה לא שווה, לא שווה. חסד אמיתי זה חסד של אמת. חסד שאתה לא מצפה לתמורה. אתה לא מצפה, אתה לא תזכיר לו את זה. שכחת שעזרתי לך. שכחת כמה נתתי לך. כמו אם רחל לא הזכיר על הכלום. חסד של אמת אמיתי, אחרת הפסדנו את החסד. לא שווה כלום. אתה עושה חסד, למה אומרים גחשה? גמילות חסד של אמת. אתה יכול לקבל מהנפטר משהו? היום הם מקבלים את התשלום שלהם, אבל חסד אמיתי, כוונה ללא שום תמורה. אברהם אבינו עושה את זה נטו, למען שמו באהבה. אני הכרתי יהודי שהיית מבקש ממנו את, הוא היה אומר, הרי אני מקיים מצוות חסד ומביא לך. כל דבר היה אומר, הרי אני מקיים מצוות חסד, לשם חסד, לא לשם שום דבר אחר. אברהם אבינו מקבל את האורחים, לא יצא לו מזה פרסום, הוא לא מצפה מהם לתגמול, הפוך, הוא משקיע בהם, שום יחסי גומלין הוא לא רוצה. כלום, נטו למען שמו באהבה, נטו להכניס אותם האוהל, לקרב אותם לאבא שבשמיים, לא יותר מזה. בעלון שלנו, פניני אין חמד, פעם עסקנו בחסד, כתבנו על זה,
נערה, היום היא כתבה שהיא בת 19, זה היה לפני מספר שנים, היא שלחה מכתב לאלון. היא אומרת שהיא זוכרת שהיא הייתה ילדה קטנה, גיל 10, 11, לא יודע מה. היא הלכה עם אבא שלה לגן חיות, התנ"כי, פה בירושלים. היא אומרת שהם נעמדים בדרך לקופה, היו שם משפחה ברוכת ילדים, משפחה חרדית, זוג, ואחריהם מסתרחים עוד איזה, בלי עין הרע, 8 אחדים לפחות. היא אומרת, אני ממש זוכרת את זה. והילדים, הדוסים, החרדים, הקטנים, מתרגשים, כאילו לא ראו קוף. הם רואים כבר בדרך לקופה, הם רואים את הקוף, וזה, והוא מתלהבים. טוב, והאבא מבסוט, מסתכל עליהם, והאמא, איזה יופי, הנה, הם מגשימים להם את החלום. האבא ניגש לקופה, האבא של המשפחה ברוכת ילדים, אומר, כן, זוג ושמונה ילדים. והיא אמרה לו את המחיר. ואז הוא היה נשמע מופתע, היא מספרת אותה נערה מהצד שרואה את זה, והוא מוריד את הראש ואומר לה, כמה? מה את אומרת? הוא אומר, כך. וזה, ואז הוא מסכן, ממשמש בבגדיו כמו ערב שבת, ימינה, אחורה, מסתכל על אשתו, אשתו מסתכלת עליו. אשתו אומרת לו, אתה לא יכול לעשות את זה לילדים. מה, כאילו, נחזור? לא ייכנסו? אומר לה, קיצור. מספרת אותה נערה שהאבא, אבא שלה, תפח לו על השכם. הוא הוציא שתי שטרות של כסף, כמו שתי שטרות של 200, אמר לו, זה נפל לך. והוא מסתכל, נפל לי? אמר לו, כן, זה נפל לך, מהכי זה בסדר, כן, זה נפל. הוא הבין, האבא של הילדים הבין, אמר לו, אתה לא יודע איך אתה עוזר לי, תודה, אלף תודות, בקיצור. למה, היא אומרת, תראה מה זה חסד, יש אחד שהיה אומר לו, מה אתה צריך? אתה צריך עזרה? בוא אני אתן לך, לא נורא, בוא תכניס אותם, הקופים היו שומעים. מפרסם לכולם, כן, אני אעזור לו, עליי נתתי לו, לא נורא, אני ארחם עליו, ארחם על הילדים. אדם שעושה חסד ועושה מזה פרסום, אדם שעושה חסד והוא לא עושה את זה מלב שלם, למען שמו, הפסיד את מעשה החסד. זה לא שווה שום דבר. עד כדי כך, אדם שעושה חסד עם פנים של תשעה באב, לא בשמחה, לא מאיר פנים. שימו לב, נסתכל על אברהם אבינו, שהוא מלווה אותם, אומר הרמב״ם, עיקר הכנסת אורחים זה הלוויה, שאתה מלווה את האורח. למה? אתה נותן לו הרגשה כמה טוב שהיית פה. איזה יופי, איך קשה לי שאתה הולך. אבל אחד אחר אומר לו, כל טוב להתראות, אז הוא מרגיש טוב, רצו שאני כבר ילך. אתה מלווה אותו. אמרנו בליל ראש השנה, השנה הזו תהיה שנת לוויה. לא לוויה בר מינן, לוויה ללוות את האורחים, זה שנת לוויה. שנה זו תהיה שנת לוויה, ללוות אורחים, שנה עם הכנסת אורחים. אברהם אבינו, גם ראינו, נראה את זה בהמשך, שרבקה וגם אברהם, שתי אדוני, והוא עומד עליהם, ומה אתם רוצים, ואיזה שמחה, הוא יושב בפתח האוהל, כי הרגשה טובה, כן, כן. נכון. נכון. חם. לא היה מזגן, לא היה מזגן. אתה יודע, חסד זה אותיות, חס דלת, חס השם. אדם שעושה חסד, השם חס עליו. אבל רבותיי, לא נתחיל עכשיו לחפש עשיית חסדים ברחוב. קודם כל, עשיית חסד בבית. השבוע עם הצרידות, ברוך השם, הייתה לי הרצאה בראשון לציון. השבוע. וגבאי שעושה המון ועושה פעילויות, השם ישמור אותו, באמת. והיו המון אנשים ונשים ובית הכנסת ענק. יכול להיות שהם שומעים אותנו. אשתו תופסת אותי אחרי הרצאה. חשבתי אולי היא רוצה ספר, אמרתי לה בשמחה, אמרת לי, אני אשתו של הגבאי. מה? היא אומרת, בבית הוא לא עושה כלום. בבית הוא בקושי, הוא כל היום בחוץ, תדבר איתו. אנחנו מדברים על חסד. קודם כל אומר הרמב״ם, תעשה עם הקרובים אליך, אל תחפש עכשיו
קודם כל יש במשפחה מישהו שזקוק, תיתן לו. אל תחפש עכשיו אגודות ותרומות ברדיו, לא. קודם כל בבית, אם אתה יכול לעזור לשכנים, לקרובים, זה חסד. אדם שעוזר בבית, אבל הוא חוזר מהשוק עצבני, חם לו, עם פנים חמוצות, זה לא שווה כלום. תבוא עם פנים מהירות, עשית חסד. אדם שעושה חסד בבית זה חסד. כותב בספר אבות רבי נתן על המשנה, והווה מקבל את כל האדם בספר בנים יפות. אני חייב להקריא לכם. כיצד? מלמד שאם נתן אדם לחברו כל מתנות טובות שבעולם, ופניו כבושים בארץ, פנים חמוצות, הוא מגלה שהיה קשה לו, עליו הכתוב כאילו לא נתן כלום. אבל המקבל את חברו בסבר פנים יפות, אפילו לא נתן כלום, כאילו נתן לו כל מתנות טובות בעולם. לא אני כותב את זה, אבות דרבי נתן. תעשה חסד, אבל בלב שמח. אתה כבר עושה חסד. אנחנו כבר רוצים שהקדוש ברוך הוא גם יתנהג עמנו במידת החסד. נעשה, נתחזק בחסד, אבל חסד לשם שמיים, פנים מהירות. אתה יודע, בא אליך שכן, מהאנשים שגרים בבניין מגורים. הוא רוצה, סתם דוגמה, השכנה מדופקת אצל, אומרת לבעלת הבית, יש לך שמן? אז יש אחת, אדם, שמן, טוב, עד שהולכת, עד שבאה, חוזרת אחרי 5 דקות, עושה טובה, מביאה שמן. אבל יש אחת שאומרת בשמחה, כוס חלב, למה? קחו שקית חלב, שיהיה לכם. הרגשה טובה, זה חסד. ואברהם הולך איתם לשלחם, נותן להם הרגשה טובה. הרגשה טובה, מה אכפת לך? אתה כבר עשית, כבר אתה עוזר. תעשה את זה בצנאה. הפרק... מה מכילה? בבית, אמרנו, מתחיל. ברור, ברור, ברור. בעזרת השם, תודה רבה. אני כבר גמרתי מתחילת השבוע צנצנת בש. האדמור מוויז'ניץ, מכילה, כן? האדמור מוויז'ניץ, מונסי, בארצות הברית. אחרי התפילה שם מסיימים עם לימוד בשעה 10 בשטיבל, בחסידות מונסי. האדמור אומר למשבק, משמש בקודש, זה שהולך איתו, אומר לו, אני רוצה להיכנס לחנות שעונים שנמצא ברחוב. ברחוב של הבית של האדמור. המשבק לא הבין, הרבה ילך הביתה, צריך שעון, אני אקנה שעון. אמר לו, נין, ביידיש, לא, אני הולך. הביתו. לא עוזבים את האדמור לבד. מגיע, נכנסים לחנות, האדמור שואל, איפה נמצא שעוני נשים? המשבק לא מבין, הרבה. בסדר, תעזוב, אומר לו, תסמן לו, בסדר, הכל טוב, בשליטה. אומר לו, מחפשים שעון, ברוך הבא כבוד הרב, מחפשים שעון לאישה. מגיע הבעל החנות, מתרגש, האדמור מונסי, האדמור מוויז'ניץ מונסי נמצא בחנות, איזה התרגשות, אולי יצלם גם. אומר לו, הרב, אני אעזור לך, איזה שעון אתה מחפש? אומר לו, לא, אני לא צריך אותך. אשתך פה בחנות? אומר לו, כן. אומר, תקרא לה. הוא לא הבין, והמשבק לא מבין. האדמור מדבר עם נשים. הוא אומר לה, את אישה, את מבינה בטעם של נשים, מה, איזה שעון הכי יפה? היא מביאה, אומרת, אני חושבת שזה וכו' וכו', תארזי לי את זה, שילם ויצא מהחנות. המשבק אומר לו, רבנו ילמדנו, מה היה פה? אומר לו, תקשיב, אתמול, שלשום, לא יודע מה, לאחרונה הרבה עבר שם, הוא שומע אותו, החנות, הדלת הייתה פתוחה, בעל החנות צועק עליה, על אשתו, את לא מועילה לי. את לא עוזרת, את לא מבית כלום, מה אני צריך אותך פה, את לא, לכי תעבדי במקום אחר וכאלה וכאלה. אמר זכרה, אני רציתי להרים לה את המורל, לתת לה הרגשה טובה, תראו מה זה חסד מאחורי הקלעים, הבן אדם לא יודע שאתה עוזר לו, זה חסד של אמת. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נעשה חסדים, הוא יגמול איתנו חסדים.